חגיגת אביב, אנחנו מתחילים שכתף שמאל למרכז מעגל. אנחנו מתחילים צעדת חילוף מהירה בימין ובשמאל. הולך ככה, ימין ושמאל וסיבוב של יושב, שמאל, 2, 3, 4. שוב ימין ושמאל וסיבוב, שמאל, 2, 3, 4. סיימנו פנים אל פנים. ימין לאחור ואנחנו עושים פס הדובלה. ימין לאחור, החלף מקום, אותו דבר. ימין לאחור, החלף מקום. כל אחד מאיתנו עושה לימין, סיכול ימין ושמאל, ואני עושה צ'אצ'ה בימין, צ'אצ'ה בשמאל, וביחד 2, 3, 4. החלק השני, אנחנו ממשיכים, העומד עושה רק דרוך הנפה בשמאל, תימנית לאחור, דרוך הנפה בשמאל, תימנית לאחור, הצידה לאחור, הצידה לפנים, ביחד 2, וזה חוזר, דרוך הנף תימנית, דרוך הנף תימנית, הצידה לאחור, הצידה לפנים, ביחד 2, 3, 4, וכל הריקוד מתחיל מההתחלה. בארמון נמס השלג בחצי הלילה, בארמון זורם לו פלג בחצי הלילה, אבא שם על הר השלג בחצי הלילה, שר שירים על נס בפלא עם כל ישראל. האביב שוב צוהל ואיתי משתולל, איזה לילה, איזה לילה, איזה לילה, איזה ליל. האביב שוב צוהל ואיתי משתולל, איזה לילה, איזה לילה, איזה לילה, איזה ליל. בדיקת המד פורח בחצי הלילה, הירח שם זורח בחצי הליל, שם אחי ודאי שומע בחצי הלילה את שירנו השמח כאן בישראל. האביב שוב צוהל ואיתי משתולל, איזה לילה, איזה לילה, איזה לילה, איזה ליל. האביב שוב צוהל ואיתי משתולל, איזה לילה, איזה לילה, איזה לילה, איזה ליל. בחצי הלילה שקט הס בארץ גושן בחצי הליל, לדודי עיני נחושת בחצי הלילה, וגם הוא חוגג כמו שכל בית ישראל. האביב שוב צוהל ואיתי משתולל, איזה לילה, איזה לילה, איזה לילה, איזה ליל. האביב שוב צוהל ואיתי משתולל,